ועדת טירקל פרסמה היום את חלק ב' שעוסק בעיקר בבחינה של מערכת המשפט הצבאית, העצמאות שלה, היכולת לקבל החלטות ענייניות או בנושא חקירה, כאשר יש חשד לפשעי מלחמה. בעיקר המטרה היא הגנה מסוימת או איזשהו מתן לגיטימציה דרך הדברים הללו. אנחנו נמצא איתנו אלוף משנה במילואים עורך הדין לירון ליבמן. ערב טוב לירון. ערב טוב טל. בוא תנסה לסכם לנו אולי את הדברים המרכזיים שעולים מהדוח, מההמלצות, מהמסקנות. אני דווקא הייתי מתחיל במשפט מתוך מכתב הסיכום של הלורד דיוויד טרימבל, אחד המשקיפים הבינלאומיים בוועדה. והוא כותב שהדוח שלהם, הדוח המקיף, הקפדני, העצמאי, מגלה שהמשפט והפרקטיקה הישראלים כמכלול יכולים לעמוד בהשוואה לטובים ביותר בעולם, אם כי תמיד יש מקום לשיפורים. אם מחפשים משפט אחד, אני חושב שזה מסכם את העיקר. יש כאן ועדה בלתי תלויה שנעזרה באמת בטובי האנשים בארץ ובחול. והגיע למסקנה שהאופן שבו ישראל חוקרת חשדות לפשעי מלחמה עומדת בסטנדרטים הבינלאומיים, הן המנגנון והן מדיניות החקירה. אז כן, בצד זה יש בהחלט הצעות לשיפורים ולשינויים. לא, אבל אני חושב שזה קצת, אני מסכים עם מה שאתה אומר, זה באמת נאמר, זה נשמע גם באמת מהמשגיחים, במפקחים שבאמת נותנים לגיטימציה למערכת המשפט הצבאית והדרך בכלל שישראל מתמודדת, אבל יש גם אמירה מאוד מאוד ברורה על שינויים שהם שינויים שאפשר לומר עליהם, מרחיקי לכת בנושאים שונים שהוועדה דנה בהם. למשל, על הנושא של התחקיר המבצעי, שלא יהיה תנאי, של הפצ"ר, לפרקליט הצבאי, את הזכות לעשות את הדברים הללו לבד. לדוגמה, על העובדה שאפשר להכניס וצריך אולי לצלם, שנדבר תכף על הסוגיה הזאת, שהיא סוגיה מאוד משמעותית, לחקירות של השב"כ מצלמות. זאת אומרת, יש פה נקודות שהן מהותיות גם מהניסיון שלך כתובע, נכון בעבר, תובע צבאי? כן, הייתי גם התובע הצבאי הראשי. אתה צודק שבין 18 המלצות של הוועדה, ומן הסתם לא נוכל לעבור עליהם אחת ולהסביר מה חשיבותם, הם ודאי לא המלצות טריוויאליות, הם המלצות משמעותיות וחשובות. יחד עם זאת, לומר שיש כאן מהפכה, זאת שאלה. אני אומר לך מה המהפכה שהיו שציפו, ברשותך, שהיו שציפו שהוועדה הזאת בפירוש הלכה בכיוון אחר. הוועדה הזו לא אמרה שמערכת המשפט הצבאית איננה מסוגלת לטפל בחשד להפרת דיני הלחימה, להפך. היא אמרה שהמערכת הזאת יכולה לעמוד בהשוואה לטובים ביותר בעולם. נכון, יש מקום לשיפורים, וצריך לזכור שהוועדה הזו לא רק התעסקה עם התיאוריה, היא לא רק ראתה את ההצהרות החגיגיות, היא גם הלכה ובדקה 60 תיקים אחד-אחד, וכן, לפעמים החקירות לוקחות יותר מדי זמן, לפעמים ההחלטות לוקחות יותר מדי זמן. אלה בהחלט דברים שצריך לקחת בכובד ראש לתשומת לב ולראות במה אפשר לשפר. היו שכתבו וגם נתנו פרשנות לדברים הללו, שיש פה גם מידה מסוימת, לצד הדברים החיוביים, גם מידה מסוימת של ביקורת, ואיך באמת אתה אומר לשפר, אבל קצת יותר מזה כאשר חוקרים ואת הסמכויות. אתה גם רואה את הדברים הללו? אני רואה קודם כל בדוח של הוועדה הזו משום אישור, אתה קראת על זה לגיטימציה, אבל אני חושב שבאמת בבדיקה שגם המשקיפים הבינלאומיים אומרים שניתנה להם גישה למלוא החומר, הם שותפו באופן מלא בדיונים האלה, ובסופו של דבר המערכת הזאת עומדת בסטנדרטים הבינלאומיים. האם יש מקום לשפר? כן, אז אפשר לקרוא לזה ביקורת, זו ביקורת, וזה לגמרי לגיטימי שתהיה ביקורת, ואני חושב שזה היה בזבוז אם היו מביאים את כל האנשים המכובדים האלה ונכנסים לעומק הקורה, לעובי הקורה כאן במשך תקופה מאוד ארוכה, ובסופו של דבר לא היה להם לומר מעבר לזה עומד בסטנדרטים. אז אני מאוד שמח שמצאו גם לנכון לשים כאן המלצות שאני בטוח שילקחו בחשבון ברצינות. אבל אם לקחת רק דוגמה אחת, אני חושב שהדברים לא בכך משתקפים, לפחות בתגובות המיידיות כאן לדוח, וצריך לזכור שזה דוח מאוד ארוך ומקיף, שמן הסתם מתקשה להאמין שמישהו קרא אותו עד תומו וגם מבין את כל המשמעויות. אבל אם אתה למשל לוקח את נושא התחקירים, אז היו כאן דברים ששוקפו באופן לא נכון. גם היום הפרקליט הצבאי הראשי לא צריך אישור של אף אחד כדי לפתוח חקירה פלילית. כל מה שהחוק אומר זה שכאשר הפרקליט הצבאי הראשי מעיין בתחקיר צבאי ואחר כך רוצה לפתוח בחקירה פלילית, הוא צריך להיוועץ במפקד.
להיוועץ, זה אומר לשמוע את דעתו, זה אומר לקבל את דעתו. גם בפרקטיקה ראיתי שהפצ"ר בסופו של דבר מחליט מה שהוא חושב שזה נכון, אבל פעם זה גם בניגוד לדעת. תרשה לי רגע להכניס שאלה בתוך הדברים הללו, אבל כן יש אולי רמיזה מסוימת, שלמרות שזה נכון שהפצ"ר והפרקליט הצבאי והפרקליטות הם לכאורה גופים בלתי תלויים, צריך לעשות איזשהו ניתוק, הרי שאולי לא בהפתעה מסוימת מתייחס טירקל והמסקנות גם לסוגיה מיהו הפצ"ר, מה ההגדרה שצריכה להיות לו, העובדה מי שצריך למנות אותו זה שר הביטחון, העובדה שצריך שהוא יהיה 6 שנים, העובדה שצריך שהתפקיד שלו יהיה מוגדר מראש מה דרגתו, כלומר לנתק את הקשר בצורה הרבה יותר ברורה בין המחויבות שלו למשפט, ליושר, לצדק בעניין הזה, לבין אולי לחצים כאלה ואחרים שיכולים בתנאים מסוימים להתקיים בתוך מערכת צבאית. אני חושב שאתה צודק, זה נושא מאוד חשוב שעולה בהמלצות של הוועדה, אבל שוב אני רואה את זה כאבולוציה, לא כרבולוציה, ואני אסביר גם למה. זה בהחלט נכון שהוועדה מדגישה את עצמאות הפצ"ר, היא לא אומרת שהוא לא עצמי היום. אגב, גם היום הפצ"ר ממונה על ידי שר הביטחון, לא על ידי הרמטכ"ל, על ידי שר הביטחון, לפי המלצה של הרמטכ"ל. באה הוועדה ואומרת, ראוי שהפצ"ר ימונה בהליך שבו יש ועדה מקצועית שממליצה על מועמד, ושבוועדה הזאת צריכה להיות מעורבות מאוד משמעותית של היועץ המשפטי לממשלה. אני באופן אישי חושב שזו המלצה ראויה. אני חושב שאין ספק שהיועץ המשפטי לממשלה, בתור מי שכבר היום מוכר, בית המשפט העליון קבע במפורש שהוא המנחה המקצועי של הפצ"ר בענייני משפט. ראוי שהוא יהיה מעורב בתהליך בחירת הפצ"ר. אני חושב שזה בהחלט דבר ראוי. אז זו בעיניי אבולוציה, לא רבולוציה. אין כאן הצעה שמי שייעץ לצבא יהיה מחוץ לצבא, ואני חושב שיש גם חשיבות לכך שהפצ"ר בתוך עמו יחיה, דיינו בתוך הצבא, ויחד עם זאת יהיה עצמאי כמו שהוא היום. ואם מעגנים את העצמאות הזאת גם בהוראות חוקיות מעבר לאלה שקיימות היום, אני לא רואה שיש בזה פסול, זה רק יכול... איך אתה מבין את האמירה של הוועדה לגבי האחריות של הדרג הבכיר, לפעמים גם המדיני, בנושא של אחריות על פשעי מלחמה, הם מתקיימים אם לא מנעו אותם? למה מתכוון? מדוע המסר הזה עובר בצורה חדה כחוט השני בתוך הדוח הזה? גם כאן, הנושא הזה בהחלט מופיע בדוח, והוא נושא חשוב, אבל צריך להבין, וגם הוועדה כותבת את זה, שאין כאן חידוש משפטי. כלומר, המשפט הבינלאומי המנהגי, מאז מלחמת העולם השנייה, מכיר בזה שמפקדים ומנהיגים אזרחיים, כן? זה לא שמנהיגים אזרחיים יכולים לנקות את כפיהם בעניין הזה, אחראים לא רק לפשעי מלחמה שמבוצעים על פי פקודות מפורשות שלהם, וכמובן על ידיהם אישית, אלא גם לפשעי מלחמה שמבוצעים באופן נרחב, אם הם לא פעלו כיאות על מנת למנוע אותם, או על מנת להעניש את מי שביצע אותם לאחר מעשה. זה יכול להביא אחריות אישית של המפקדים ושל המנהיגים לפשעים עצמם. וזה נפסק עוד אחרי מלחמת העולם השנייה בפסקי דין של פושעי מלחמה בטוקיו, של פושעי המלחמה היפנים, אחר כך חזרו על זה פסקי דין לגבי יוגוסלביה ולגבי רואנדה. זה עיקרון ידוע של המשפט הבינלאומי המנהגי, והוועדה מציינת שגם בצה"ל הנושא של אחריות מפקדים הוא בסך הכל נושא מפותח, וגם בתי הדין הצבאיים פסקו בעבר שמפקד לא רק על מה שהוא פקד, אלא גם אם הוא ראה מעשה, הוא ראה עבירה ולא מנע אותה, יכול להיות אחראי. מה באה הוועדה ואומרת? ראוי שזה יהיה גם קבוע בחוק. התייחסות אחרונה. מכיוון שיש לחוק כאן גם משמעות הצהרתית וחינוכית וסימבולית, מעבר לזה שתהיה תורה שבעל פה. טוב, קודם כל צריך לראות שבאמת הדברים האלה, אם בהחלט מיישמים אותם, והיישום עצמו הוא לא קל. התייחסות אחרונה... היישום הוא הדבר החשוב ביותר. כן, הדבר האחרון שהוא קצת שונה, והתייחסות שלך לעניין, למרות שאולי זה לא היה טיפול הישיר שלך, אמירה לגבי הצילום של חקירות בשב"כ. אנחנו עברנו פה תהליך ארוך, מהחקירות שכמובן לא היה להם פיקוח, ועד הדרישות גם של שירות הביטחון הכללי, שהם חייבים לחקור בצורה הרבה יותר אגרסיבית, בטח שיש פיגוע, ועכשיו אומרים, החקירות האלה יצולמו. הדבר הזה ישים, אין לו פגיעה בביטחון. מה היו התגובות להערכתך בארגון מקביל לאיפה שאתה עבדת, שזה שירות הביטחון הכללי, לאמירה כזו שהדברים הללו מצולמים? זה לא יעורר חשש?
אני מעריך שהם התנגדו, והערכה הזאת גם מבוססת על זה שהנושא עלה בעבר גם בחוק הישראלי, יש תיעוד של חקירות של פשעים חמורים, והשב"כ עמד על זה שחקירות ביטחוניות יוצאו מגדר החובה הזו. אני יכול להבין את מה שמביא אותם להתנגדות הזאת, וזה בעיקר החשש לחשוף דרכי איסוף מידע מודיעיני שהן באמת רגישות, צורות של תרגילי חקירה ודברים מהסוג הזה. אבל אם יורשה לומר על זה עוד מילה, אני חושב שמה שבאמת מטריד אותם זה לא עצם התיעוד, כי ממה שאני התרשמתי יש כאן בהחלט עמידה על הכללים ואין להם מה להסתיר מבחינת האופן שמנהלים את החקירה, אלא החשש שאם יש תיעוד סופו להיחשף. ובזה לחשוף גם את שיטות החקירה. ואני חושב שאם מחפשים פתרון הוגן לעניין הזה, צריך לחפש אם יש דרך שבה אפשר מצד אחד לחייב תיעוד של חקירות, ואני חושב שזה דבר ראוי, ומצד שני גם להבטיח שבזה לא יסוכן ביטחון המדינה, ולא יחשפו מעט הכלים שעדיין קיימים כדי למנוע מעשי טרור. טוב, אלוף משנה במילואים, עורך הדין לירון ליבמן, אנחנו נמשיך לעקוב ביחד, האם המסקנות הללו מיושמות, אם בכלל. יחד איתך כמובן, תודה רבה לך על השיחה הזו. ברצון, תודה לך.